ברכות לכולם, אני מאוד שמח לראות אתכם, ברוכים הבאים. טוב, אז בואו נתחיל ככה סטנדאפ, אוקיי? כל הסטנדאפיסטים תמיד מתלוננים על הארץ, אוקיי? שיש הבדל בין הארץ לבין חול, שבחול יותר טוב מאשר בארץ, ואני עליתי עושה, וכל מיני כאלה. אז אני אומר לכם, בתור סטנדאפיסט, אין לי תלונה אחת כלפי המדינה שלנו, אני אוהב את המדינה שלנו. אין מקום אחר, אין מקום אוקיי? וטיילתי בעולם, אוקיי? אתה יכול לטייל, אבל לגור רק פה, אוקיי? נגיד מישהו היה בתאילנד? איך אפשר לגור בתאילנד שאנשים אוכלים ג'וקים ברחובות? ג'וקים, זה ברחוב, היה לי ג'וק בחדר במלון, הרגתי אותו, חייבו לי את המיני בר, אוקיי? איך אפשר נגיד לגור בהודו? איך אפשר, אתה לא יכול לקום בהודו, אתה לא יכול לשתות מים מהברז כי אתה מקבל כאבי בטן. מי שהיה בהודו, בבקשה? בבקשה. אוקיי, האם יצא לך כאבי בטן בהודו? יצא! נפלצתי כל הודו. אתה לא יכול לגור בהודו כי קודם כל הצינור בהודו, הצינור זה דו סטרי, זה הקקה והמים הנקיים באותו צינור. נשבע לכם, אני מגיע למלון בהודו, מלון נחשב, כבוד הרב, אוקיי? אני אומר לו במלון, סליחה, יש לך מים מינרלי? אומר לי, it's okay, you can drink the water from the shower. ומאחוריו אני רואה אקווריום ודג זהב שוחה עם פה סגור. הוא גדול נכון!